עוצרה ואנחנו מפילים את הגולות והגולות נופלות ונופלות ונופלות ונפילות אותו ונופלות בכדור הגדול הוא נופל, הוא מפיל ואנחנו רואים את הכדורים הקטנים שמתגלגלים ומפילים ונותנים סוגרים מאגר חשמלי והגולות נופלות ומושכת את הכדור הגדול והכדור הגדול נותן מכה ונופל לא נופל אחורה ועכשיו נופל אותה לבנה שמושכת את המלון שמתפוצץ ונותן מכה מפיל את זה קדימה אחורה אחורה מפיל קדימה והגולה נופלת מפעילה את המעגל החשמלי הכלב הולך אחורה ונותן מכה, הדיסקית נופלת והיא מפעילה את זה והבלונים אפילו!